אם אתם רוצים ללמוד איך לתפור אור של בן אדם, עכשיו תספו בסרטון הזה. קודם כל אתם צריכים כלים מיוחדים. הנה אתם רואים? קו. יש גם חלק שהם כאן. ומספריים, כל מיני. עכשיו, תראו איך אני עושה את זה. אתם רואים? אני פשוט לוקחת אחד מכאן, כן, אני רוצה את זה. בעצם לא מכאן. מכאן. זה שמקדימה. רואה? פשוט כאן מחברת, עוזבת, כי יש כאן קליקים, אז לוחצת ומרימה. אם זה לא טוב, אז אני עושה ככה, והנה. עכשיו אני עוזבת את זה, כי את זה אני כבר לא צריכה. רואים? החוט עובר, החוט עובר, החוט עובר, החוט עובר, זהו, לאורך הזה. אז בא עם היד, מלפפת. אחד, שתיים. אוי, השתכפה. נפל לי החוט, אז אני עושה מההתחלה. חכו שנייה עד שאני אתקדם לקטע שהיינו. סטופ. קו. תצלם. עכשיו אני עוזבת, אחת, אחת, שתיים, ומחזיקה, ווואלה, אחד, צריך שתיים, עכשיו זה אחד, ושמה, ווואלה. אחד אחרון, של הסיבובים ו... לא, זה לא עושה את זה. הנה, אתם רואים? זה נפל לי, אז אני מורה. עכשיו אני מבקשת מהגוזר לעבור מימית. גוזר, תגזור לי, ווואלה, כך תפרים אור של גוף של בן אדם. תודה שתפיתם.